שלום חברים, אתכם קניות באינטרנט. כמו שאתם רואים, יש לי שולחן חדש, ובעצם זה הסטודיו החדש שלי. יש לי תאורה חדשה שקניתי. שוב, זה הסרטון הראשון, ולכן יכול להיות שתשמעו כל מיני צלילים מוזרים במיקרופון, כמו אכו, או תאורה לא ממש טובה. שוב, זה סרטון ראשון, זה ישתפר עם הזמן, ובמיוחד שאתם תעזרו לי ותכתבו בתגובות מה היה טוב ומה היה רע. היום יש לנו חולצה ב$3 לגברים. כותנה, בואו נפתח. הנה החולצה בעצם ב$3, חולצה כותנה רגילה. אוקיי, כאן זה רגיל פה, אפשר להרגיש את המדבקה. שוב, חולצה בכמה? 12 שקל? אתם יכולים לקנות אותו דבר בשוק. רק שבשוק זה עוד יותר יקר, זה 20 או 30 שקל. הזמנתי את החולצה במידת אקסטרה לארג', לצערי זה לא עלה אליי, אני שוקל בסביבות ה-90 קילו, 1.82 מטר. אנשים בגובה שלי שוקלים 80 קילו בערך, כן יעלה להם החולצה הזאת. אוקיי, איך היא נראית מאחורה? בצורה כזאת. קיצר די יפה וגם זולה. זהו, שימו לייקים, הרשמו לערוץ ותכתבו בתגובות אם אהבתם את הפורמט החדש של הסרטונים.